כמספר הסרטים, מספר הסיפורים, כבר קרה שפשוט הביאו לי לכאן קופסה ואמרו, מצאנו את זה, הביאו לי 10 סרטים ואמרו, זה נמצא בעליית גג. אני עכשיו מוכרת את הבית, מצאתי את זה בבוידן, תיקחו את זה. לא ידוע מי צילם, לא ידוע איפה צולם. בעבודת התחקיר על סרטי מקור אנחנו שואלים כמה שאלות בסיסיות. מי הצלם? מדוע הוא צילם את הסרט? מתי צולם הסרט? היכן צולם הסרט? האם הוא הוקרן אי פעם? האם ניתן לזהות מישהו מהמצולמים בו? סרט מקור כולל שכבות רבות של מידע, וחשוב מאוד לנסות ולבחון את האספקטים השונים של כל שכבה, ואת המידע שניתן להפיק מכל סרט. חשוב לנסות לתארך את הסרט, לזהות מקומות שמופיעים בו, ואת המסגרת הגיאוגרפית שלו. לנסות לזהות סיטואציות, אנשים, הכל כדי להעמיק את הידע ההיסטורי ולהנציח את הקורבנות. ככל שיהיה בידינו מידע רב יותר על כל סרט, כך יגדלו ערכו וחשיבותו כמסמך היסטורי. לעתים מזומנות אנחנו מקבלים סרטים שצולמו במקום שהזיהוי שלו לא ידוע או לא ודאי. ישנם סרטים שהמקום שבהם צולמו ידוע לכאורה, אבל לא פעם יש צורך לבחון את המידע הזה שמתקבל מארכיוני המקור או ממוסרי החומר, כי מסתבר שהמידע הוא לא פעם שגוי. במוזיאון ההיסטוריה החדש ביד ושם מוצגת מפת גטאות שבה מופיע סרט שצולם ב-1940 בידי הורסט לורזר, שנתן לסרט את הכותרת היהודי במחוז המנהלי צירחנאו, צ'חנוב, 1940. המקום שמצולם בסרט מזוהה בארכיונים שונים בעולם בגלל הכותר הזה כצ'חנוב. אבל הרי מדובר במחוז מנהלי ולא בעיר צ'חנוב לפי הכותרת שנתן לורזר. כדי לשלב את הסרט בתוך מפת הגטאות היינו צריכים להיות מאוד מאוד מדויקים ולמצוא את המקום הספציפי שבו אכן מדובר ולא ללכת על משהו כללי. ואז באמת נשאלה השאלה האם מדובר בעיר צ'חנוב או בעיר אחרת במחוז המנהלי צ'חנוב. כדי לנסות ולבדוק את העניין הזה היה צריך לראות מה בסרט יוכל לתת לנו איזושהי אינדיקציה לגבי המיקום. בסרט מופיעים 4 שלטי חנויות. של כובען בשם הרש פוקורסקי, של בעל חנות מכולת בשם הרש מנדל דנציגר, של סנדלר בשם שמעון פטר וחייט בשם חיים גרינברג. והשלטים האלה היו למעשה המפתח לפתרון השאלה. חיפוש במאגר המרכזי של שמות קורבנות השואה העלה רק את שמו של פוקורסקי. דף על שמו מולא על ידי אחותו, והוא מציין שפוקורסקי, כובעני, נולד וחי בפלונסק, עיירה במחוז צ'חנוב, וזאת בלמעשה הייתה תחילת הדרך בזיהוי המקום לא כצ'חנוב אלא כפלונסק. עם זאת עלו 2 שאלות. האם אפשר יהיה לאשש את הזיהוי, וכן אם הקטע הזה צולם בפלונסק או שכל הסרט צולם שם. במדריך העסקים הפולני מ-1929 תחת פלונסק מופיע שמו של פוקורסקי, יצרן כובעי מצחייה, ואביו ישראל נחמן נרשם כתושב המקום ברשומות מהמאה ה-19. אבל הזיהוי לא יכול היה להתבסס רק על המידע שיש לנו על משפחת פוקורסקי. במדריך העסקים נמצא גם שמו של החנווני דנציגר. בספר ההיסטוריה של פלונסק והסביבה רשומים פוקורסקי ודנציגר ומשפחתו כתושבי פלונסק שנספו בשואה. לפי כל אלה אפשר היה לקבוע שבוודאי החלק הראשון של הסרט מצולם בפלונסק. השאלה שוב הייתה, האם כל הסרט הוא מפלונסק או רק החלק הזה? הסצנה האחרונה של הסרט צולמה בבית הקברות. אחת המצבות שנראית בסרט היא של אסתר אשת בנימין יעקובוביץ' שנפטרה בתרצ"ה 1935. על המצבה לא כתוב שם המקום, אבל חיפוש במאגר שמות של יד ושם העלה כי בנה אליהו, אשתו וילדיהם מפלונסק נספו כולם בשואה. זה למעשה היה החלק האחרון שהיה חסר בפאזל הזה וסייע לקבוע שהסרט כולו צולם בפלונסק. לפי שם הסרט, ברור שהנושא שלו הוא היהודים, ואכן הסרט כמעט כולו מתעד את היהודים בפלונסק. אבל רובו נראה לפחות על פניו אובייקטיבי, אם כי ברור שהצלם בחר את מי לצלם ואת מי לא לצלם. עם זאת, יש קטע אחד בסרט שבו נראית בבירור גישתו של הצלם ליהודים. באחת הסצנות הוא מעמיד את היהודים באופן כזה שמוכר לנו מהתעמולה הנאצית ומציג את הפיזיונומיה היהודית. הוא דורש מהיהודים לעמוד מול המצלמה ובפרופיל, ובאמת פה נראית גישתו האנטישמית של הצלם. הסרטים מתקופת השואה מספקים מידע נוסף לזה שמצוי בתעודות אחרות, אבל גם מידע חדש שלא קיים במקורות אחרים, ובונים את הזיכרון הוויזואלי ההיסטורי של השואה. חשוב מאוד לתחקר סרט מקור לעומק,
ככל שאנחנו נעמיק בתחקיר, ככל שנביא יותר מידע על הסרט, כך תגדל החשיבות שלו כמסמך היסטורי.